שלום, מה שלומכם? אני נועה. רציתי לעשות עכשיו סרטון על הלאקים החדשים שקניתי, או קיבלתי בתקופה האחרונה. את הלאקים השחורים מהקולקציה השחורה של מה כבר הראיתי, ואת המט גם כבר דיברתי עליהם. אז אני אדבר על כל השאר, כל מה שתופס פה בערך את השולחן. האמת היא שרציתי לקנות יותר, רציתי לקנות גם את הלאקים החדשים מקולקציית החגים החדשה של OPI, שיש שם כמה לאקים הורסים. אבל כמו שאמרתי בסרטון הקודם, היות ואני בעוד 10 ימים טסה לניו יורק, זה קצת דבילי. גם יש לי לאחרונה בעיות עם האתר של טרנזיט דיזיין. הם לא עונים על מיילים, אני עושה הזמנה, משלם, כאילו משלמת בפייפל, אבל לא משלמת, ואני לא מקבלת מהם קבלה, וזה קרה כמה פעמים, ובכלל, המשלוחים לגרמניה לוקחים המון זמן, כי זה תמיד נתקע במכס, גם כשזה פחות מ$50, אז אני כרגע לא מזמינה מהם, אם אני אזמין, אז זה יהיה משהו בודדים פה ושם, אתרים באיביי. זהו, אז דבר ראשון, התחדשתי לי בלאק דרגון, אדום של שנל, שבבלוג שלי יש תמונה שלו, סוואץ' שלו על הציפורניים שלי, אני אשים קישור מאמר מצד שמאל לבלוג, ובכלל יש לנו דברים מאוד נחמדים בבלוג, כדאי להיכנס ולהתרשם. לאק נוסף שקניתי זה לאק של איב סן לורן, שנקרא, נדמה לי שהמספר שלו, שנייה, המספר שלו 35, והוא נקרא גריס סמוקינג, הנה, לא רואים את זה פה, 35 גריס סמוקינג, הנה עכשיו רואים אולי יותר טוב, הנה, וכך הוא נראה, זה בעצם אפור עם, עם קצת ברק כסוף, לא ניסיתי עוד על הציפורניים, אז אין לי הרבה מה להגיד. בנוסף, הזמנתי את הלק הזה, את הבייס הזה של סיישה, קוראים לזה, whatever, זה שם, הם בחו להם, קליר, זה בייס של אותה חברה שמייצרת את הטופ קוט. הוא פה על הציפורניים שלי, אבל אין לי הרבה מה להגיד, צריכים לראות איך זה יראה כשאני אוריד את זה, כך שעדיין אין לי הרבה דעה. הזמנתי גם את האנגורה קרדי מקולקציית הסתיו של אסי. הזמנתי את כל הקולקציה למען האמת, חוץ מה... כתום והוורוד הברקים. זהו, וזה הלאק שיש עכשיו לציפורניים, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. לדעתי, גוון מקסים, שוב מופיע בבלוג שלי. עוד מההזמנה, אז הזמנתי שני לאקים של מיסה, שעוד לא ניסיתי. השחור זה Wishing on a Star, שחור עם כסף, שרק בדיעבד ראיתי שהוא מאוד דומה לאיב סן לורן שלי. ו-Stop Rewinding Just Fast Forward, שזה איזשהו קורל ורדרד, נראה, ננסה אותם, לא ניסיתי אותם. קנה לגבי צ'יינה גלייז, שהזמנתי לק אחד, מסאי רד. אני לא אוהבת את המבריקים שלהם, כך שהמבחר של הלקים הלא מבריקים הוא די עלוב, אז לקחתי אחד אדום. יש לי המון אדומים, אבל ננסה אותו רק כדי להבין את הרעיון. ובארץ הייתי עם אמא שלי בחנות של נייל סטודיו. זו חנות שמכורה מעבירים קורסים, פדיקור, מניקור, אבל הם גם מוכרים את ציוד לפדיקוריסטיות, ועוד מי שלי פדיקוריסטית, אז לא הייתה לנו בעיה ללכת שם ולקנות. קנינו את המייבשים של סיישה ויץ שיש שם, יש שם אותם גם באריזה הגדולה כדי שאפשר יהיה למלא. והתחדש שיש שם, יש שם מבחר מדהים. הבעיה היא, אגב, הם ימכרו גם ליחידים לקים בודדים, כלומר, הם לא ימכרו את הציוד המקצועי לבודדות, אבל אם תבוא, אם מישהי תבוא ותגיד שהיא רוצה לק מסוים או משהו כזה, ייתנו לה לקנות אותו. אני לא יודעת אם במחיר לקוסמטיקאיות או במחיר יותר, במחיר השוק, אבל ייתנו לה לקנות אותו. יש שם המון גוונים מהממים, המבחר עצום. הבעיה היחידה שם זה שנכנסת מישהי ורוצה למדוד לק והיא פשוט מודדת אותו. ואחרי זה את הלק הזה אני אמורה לקנות בכסף מלא. אז הלקים היחידים שקניתי זה לקים באמת שהורדתי ממש ממש מלמעלה, איפה שחשבתי שאף אחד לא ניסתה אותם, ושנראו לי פחות או יותר מלאים. אז ככה, אז יש לנו Suzi Skis in the Pyrennees, שזה לק כמעט שחור, אבל הוא בעצם אפור, הוא קצת עם ירוק, הוא אפור, הוא אפור. זה כמעט שחור, אבל הוא בעצם לא ממש שחור, הוא קצת אפור. אגב, ללק הזה יצא גרסה בקולקציית הסווייד של OPI, שאני מאוד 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 רוצה לקנות, והוא כבר הגיע הנה, אבל כאמור, חבל לי על ה-16 יורו, אני אקנה את זה בארצות הברית ב$8. עוד לק, סליחה, הלק הזה לא קניתי בארץ, אבל הוא קיים גם בארץ. Here today, Aragon tomorrow, המפורסם של OPI, נדמה לי מהקולקציה הספרדית, הוא ירוק בקבוק, כה, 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 מאוד מאוד כה.
עוד לק שקניתי במסגרת הכחול הוא השחור החדש. Blew my mind. זה. זה כחול. טוב, אין הרבה מה להגיד. כחול, ברק. זהו, צריך לנסות אותו. אין לי מתי לנסות את כל הלקים. לק מחזיק עליי שבוע. אני קונה בשבוע בממוצע יותר מלק אחד, כך שאני לא יכולה לנסות את כולם. והלק המהמם הזה, Over the Top. שהוא גוון... טוב, זה Over the Top שכתוב ככה. וזה גוון טופ. כלומר, אפור, סגול. אפור עם תת גוון סגול. הוא הרבה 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 יותר סגול מה-You Don't Know Jack. אין לי את ה-You Don't Know Jack פה כרגע על השולחן. להראות, תצטרכו להאמין לי, זה הרבה הרבה יותר סגול ממנו. גוון מאוד מאוד מוצלח דרך אגב, אני לבשתי אותו כבר, ומאוד מאוד הייתי מרוצה, הוא גם מחזיק שבוע. מברשת לא רחבה, שמתי לב של OPI, לחלק מהלקים יש מברשת רחבה, ולחלק אין מברשת רחבה. אלה שיש לי מברשת רחבה, יש עליהם כזה שרבול שכתוב לה שמברשת רחבה. איך אפשר לדעת מראש למה יש מברשת רחבה או לא? לא יודעת. לכן אני לא הזמנתי אותו באינטרנט, אלא פשוט שמתי לב בחנות שאין עליו את השרבול הזה, ומכאן השגתי שהמברשת כנראה לא מאוד רחבה, והיא טובה, היא בסדר. אני לא אוהבת המברשות הרחבות. זהו, אלה היו חובותיי בכל הנוגע ללקים החדשים שלי, ובקרוב יהיו הרבה הרבה חדשים, מבטיחה לכם. אז נתראה בסרטון הבא ומקווה שנהנתם. ביי ביי!